פרויקט זרימה מספר 2 ריקון מכל. פיתוח התיאוריה. הנחות שניקח הן הזנחת חיכוך, הזנחת תופעות מתח פנים, חורי יציאה קטנים ומכל גלילי. נוסחאות. נוסחת ספיקה Q = UA, מהירות יציאת הנוזל EU = שורש 2GH ושימור מסה. הכנת הניסוי שלב א', ניקח 3 קטרים שונים, החל מ3.5 מילימטרים ועד 22 מילימטרים שהוא בעצם בקבוק פתוח ללא פקק. שלב ב', נחליף את הנוזל לנוזל כלים ונשנה את הקוטר הקטן ל4 מילימטרים. זה הניסוי הראשון של נוזל מים עם 3.5 מילימטרים. זה ההגדלה של הקוטר. רואים שהמהירות הרבה יותר מהירה. וזה הקוטר הגדול ביותר. פה החלפנו לסבון כלים. ועכשיו נשווה לתיאוריה. הכנסנו הכל לנוסחאות, כפי שרואים פה בפיתוח, והשווינו בין סבון למים בקטרים שונים. לאחר שמצאנו את מהירות ריקון המכל על ידי עיבוד תמונה וחישובים, נקבל כי אכן ישנה התאמה לגרף התיאורטי, כאשר בסוף הריקון יש התאמה טובה יותר לתיאוריה, כפי שנראה עכשיו. ברגע שמתמקדים בסוף הריקון, יש מקדמים שהרבה יותר מתאימים לגרף התיאורטי. ישנו הבדל בין הגרף התיאורטי לבין הגרף המתקבל במציאות, וכן גם יש הבדל בין ניסוי המים וניסוי הסבון. מקור לאי דיוקים. עיבוד תמונה לחישוב המהירות, אפקטי תזוזה של הבקבוק לצדדים בזמן ריקונו, והיצרות המכל לקראת סוף התנועה. המכל לא גלילי ב-100%. הנחות המודל שאינן מתקיימות במציאות יכולות לנבוע מחיכוך פנימי, הזנחת מתח פנים והשפעות חיצוניות כגון טמפרטורה ותזוזה, שבעיקר ראינו שקורית אצלנו. תכנון ניסוי אידיאלי יותר, בחירה במכל חלק יותר, הצבת המכל על משטח יציב מאוד, ועיצוב החור על ידי כלי תעשייתי ומדויק.